הרשתות מלאות בבלוגרים ועמודי פייסבוק שמסבירים לנו איך לבשל, לאפות ולהכין אוכל מעניין. אבל מה קורה כשרוצים לחדש את האוכל היהודי הכשר ולתת לו זוויות מיוחדות? שלום וערב טוב לסיוון חילאי. שלום. אז את מביאה אלינו כמה הברקות בתחום האוכל. אז כן, באמת לא חסרים בלוגים של אוכל, גם בפייסבוק וגם באינסטגרם. אבל כן חסר בלוג של אוכל יהודי כשר שהוא קצת חדשני יותר ממה שאנחנו מכירים בבתים של הסבים והסבתות. שלנו. מגיעה הבלוגרית אמירי קריצר, שהיא מסן פרנסיסקו, ביקרה בארץ ממש לא מזמן. היא לקחה את השורשים היהודיים שלה ואת האהבה שלה לאוכל, ופתחה את הבלוג What Jew Wanna Eat, שזה בעצם בעברית, מה יהודים רוצים לאכול. כן. שם בעצם אפשר למצוא מתכונים ממש מיוחדים ולא שגרתיים של אוכל יהודי וקשר, גם בחיי היום יום וגם כמובן בחגים. אז עכשיו בעצם חנוכה, כמובן שלא נוותר על הלביבות, הקלאסיות המיוחדות שלנו עם התפוחי האדמה, זה פחות ימצאו שם. אבל כן יהיו לביבות עם בטטה סגולה, סלק, רימונים, אפונה שחורה, ואפילו לביבות מתוקות שהופכות לכינוע חלומי עם שוקולד ומרשמלו מומס, וואו. וגם גרסה קצת פחות מתוקה עם דלעת וקינמון למי ששומר. מדהים. כמובן שאי אפשר לוותר על הספגניות, אז יהיו את הגרסה הקלאסית עם השוקולד, הריבה, מה שאנשים אוהבים, אבל אימי הכניסה את עצמה עם הפן האמריקאי שלה ולקחה את הסופגניה והפכה אותה לסוג של בייגל, מלוח עם מלח ופלפל ושמנת חמוצה, והדבר הזה הפך להיות המין... טוב, היא חייבת לבוא לארץ ולפתוח מאפייה כאן. היא חייבת, חייבת. מה עוד את מביאה לנו, סיוון? מה שממש מקדים והפך להיות ורלי זה חלת השבת הרגילה שנמצאת אצלנו כל שישי בערב חג, כל שישי אצלנו בבית בארוחת השישי, והיא לקחה אותה והפכה אותה לצבעי הקשת, קשת בענן, צבעונית מדהימה, מיוחדת מאוד. הדבר הזה הפך להיות ורלי בקהילה היהודית בארצות הברית. מדהים. ממש מיוחד, האתגר הבא הוא מלוח בצבעי קשת בענן, מעניין איך זה יצא. היא כבר הצהירה שזה מה שהיא הולכת לעשות? היא הצהירה, יצאה בהצהרה, אנחנו מחכים לראות מה יצא לה מהדבר הזה. אנחנו מחכים בקוצר רוח. מאוד מחכים, היא לקחה גם את המאכל המסורתי הקנדל, עכשיו בדרך כלל נראה קצת אנמי והכניסה לו צבעים קצת יותר, עם גבינת שדר וצ'ילי, ובעצם לוקחת את המאכלים המסורתיים שכולנו מכירים, ויוצרת מהם משהו קולינרי וחדש. וכמובן החג הבא שכולנו מחכים לו, חג הפסח, שהוא מאוד בעייתי במטבח. פורים לפני כן. פורים לפני כן, אתה צודק, אבל הפסח הוא מאוד בעייתי עם הקמח, ולכן היא מציעה שם הרבה מתכונים עם חלופות, ואפילו פנקייק ממצות. פנקייק ממצות. כן. שווה. מאוד טוב, תקשיבי, סיוון, בפעם הבאה אנחנו דורשים שתגיעי לכאן עם דוגמיות, כי את יודעת. את צודקת. תודה רבה לך. תודה.